103FM. הפודקאסטים של 103FM. עכשיו, 2-4. בקיצור. 2-4. וואו, איזה יופי, צהריים טובים לכם, מאזינות, מאזינים, חברות, חברים, חיילות, חיילים, צופות וצופים. 10 בספטמבר 2024, 2-4, מ-2-4. באולפן רון שלום, שאומר שלום לשותף שלו. שלום, שותף שלי. שלום, רון! וואו, איך התגעגעתי לחזור, אתה לא מבין בכלל. באולפן רון שלום, שאומר שלום לשותף שלו, שלום, שותף שלי. שלום, שלום. זה מה שאמרתי, אמרתי שאני מאוד התגעגעתי לחזור. מה, לא שומעים אותי? יש בעיית סאונד? איציק? יש... קרפל, אני אומר לך שלום, ואתה משום מה לא עונה לי. מה, אני מדבר לעצמי? לא הבנתי. לא, המיקרופון שלי תפוס, אני לא הבנתי מה קורה פה. חבר'ה, היי, זה אני, יואב כהן, שם גנרי, זוכרים? אני מגיש כאן יחד עם רון את התוכנית, אני הייתי בחופשה של כמה... נולד לי תינוק? נולד לי ילד? קרפל, תגיד לי, אתה גם שומע איזה זמזום? שמעתי איזה רחש? לא שמעתי. כלום? לא, זבוב אולי? זה סוג של זבוב מה ששמעתי. רגע, בוא נהיה בשקט, נשמע את זה. בוא רגע. חבר'ה, נו, זה אני, זה יואב. כן, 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 רון, אתה צודק, זה זבוב. זה זבוב, נכון? זה נשמע לי, כן. כן. רגע, תעיף את הזבוב רגע מכאן. זה גם לא סתם זבוב, זה... זבוב כזה מעצבן, מרגיז כזה. מציק. מציק כזה, נדבק. נדבקי כזה. לא משחרר, מעצבן, נודניק. כן, אבל שים לב, זה זבוב עם קול רדיופוני. זה זבוב עם קול רדיופוני, וגם יש לו איזה גישה למיקרופון, שמת לב? כן, שמת לב שהוא גם נשמע לי האמת זבוב מצחיק. או, נראה לי הם מתחילים להבין שזה אני. מעניין אם הזבוב הזה שכבר היה פה בעבר... התגעגע אלינו, אם היינו יכולים לדבר עם זבוב ולשאול אותו אם הוא התגעגע. נורון, ברור שהתגעגעתי אליכם. מה נראה לכם, שלא התגעגעתי? בטח שהתגעגעתי. נראה לי שהזבוב הזה התגעגע אלינו. נורון, בוא נתייחס אליו, מה אתה אומר? לא, בוא נענה אותו קצת. בוא נחכה. אתה אוהב את זה, אתה אוהב לענות אותו, אה? מה, נו? חבר'ה, אני כאן, נו? לא נעים, יאללה. מה, כן? כן, כן. גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים, חברות וחברים, תעשו כבוד לשותף הגנרי, היחיד שלי, יואב כהן, שם גנרי, תנו לי את השיר! יאללה, יאללה! הנה זה בא, ויאבא! יואב כהן, שם גנרי! יואב כהן, שם גנרי! זה אני! יואב כהן! יואב כהן! יואב כהן! יואב כהן, שם גנרי! זה אני, חברים! הגיע אלינו סוף סוף. איזה כיף לחזור. וסולו אקורדיון. שלום לך, שותף שלנו. מה העניינים, חברים? קודם כל לא לצעוק, שעת צהריים. נכון. תהיה נינוח, תגיד שלום לדני קרפל. לא קרפלון. תגיד שלום לפרלה דנוך שהגיע עכשיו כדי... רושה, אהובה, מה העניינים? איציק אהרון פה איתנו. יצק, מה קורה יצק? כן. אתה בטוב? יופי, כולם פה, כולם איתנו? אתה זוכר אותנו? אני זוכר, אתה, רגע, אתה... אני זוכר, אתה רון. רון שלום. אתה בחור, איך אומרים, אתה בחור נאה? לא, לא אומרים את זה ככה, הוא שכח. לא. אתה בחור נאה. לא. אני אזכיר לך, זה הולך כזה, נא. ככה, זה מתחיל נא. נא. לא. נא. נאה. כן. לא, הוא שכח. לא תרגלת את זה בבית? נאה. לא. נאה. מנאה. מנאה. או. נאה. כן. זה חוזר לו. כל הכבוד, יואב. יש. כל הכבוד. התגעגענו אליך מאוד. אני גם התגעגעתי אליכם. מה, כאילו אתם קמתם את הבוקר כזה כרגיל? אנחנו קמנו כרגיל. פרלה, את קמת כרגיל? היום? כן. לא.
מה זאת אומרת לא? אני לא קמתי כרגיל, אני קמתי מאושרת. אה, אוקיי. אני מאושרת, אני רצתי לפה בדילוגים. יאה! בבקשה, בבקשה. קרפל, אתה קמת כרגיל? כמעט, האמת שהתחילו היום הלימודים, אז נאלצתי לקום בשבע, אני שונא בית ספר, אני מקווה שזה ייגמר כבר לילד. אה, אתה מתלונן שלא ישנת הרבה. אני אשאל את יואב עכשיו, איך הוא קם? יואב, איך אתה קמת הבוקר? אני קמתי עם שפריץ של שטין על הפרצוף. מילדון קטן וחמוד. מתינוק מתקתק עם עיניים כחולות ומתוקות. אז גם לך יש מני ממטרה בבית. אז גם לי יש מני ממטרה בבית. אתה לא סיפרת לנו כלום, אתה ממדר אותנו, אני מזכיר לך שהתינוק נולד בזמן התוכנית. זאת אומרת, שהוא שייך לכולנו. נכון, נכון. כן, כן. אנחנו אפילו לא יודעים איך קוראים לו. 28 באוגוסט. כן. 28 באוגוסט, 12:09. יצא הילדון לעולם. משקל? לגלות לכם כבר את... משקל 3,530. ילד גדול. כאלה, גם יובל, כן. נולד עם בלורית. בלורית חמודה. בואי נה, אבל משקל... הוא כבר נשר, זה כבר נשר לו. ועכשיו הוא מפתח בלורית חדשה. כמו מני גם. כן. וואו. אולי צריך לברר מה קרה פה. יש משהו שהיית רוצה לספר לנו על התינוק, על הרך הנולד, על החיים בבית, על החיים החדשים? הבית שלי מתוק בצורה בלתי רגילה. הבית מסודר לתינוק, כאילו יש אריסה חמודה, ובכל מקום יש קריות חמודות, וטטרות חמודות, לאט לאט הטטרות מתמלות בפליטות חמודות. כן. נאות, נאות, נאות. סליחה לשאלה, מה זה טטרה? טטרה זה חיתול בד. כן. נכון, טטרה נשמע כמו ארגון של... מה, לא היה לך תינוק? זה נשמע כמו ארגון של רשעים. לא, זה נשמע כמו מסאז'. אה, זה טנטרה. טנטרה. זה טנטרה. טטרה, אני חזרתי שטטרה נשמע כמו ארגון של רשעים, באיזה סרט קומיקס כזה. וואלה, גם נכון, גם נכון. כן, חבר'ה עם מבטא בריטי, רשעים כאלה. יש את הסלע הוורוד שהוא ליד הסלע האדום בפטרה, אז יש את טטרה. נכון. יש את הטטרה. תראה, קודם כל אנחנו מאוד מאוד באמת, אבל עכשיו בואו נעזוב את הצחוקים ואת כל הדחקות, אנחנו מאוד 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 שמחים שאיסה חזר אלינו לרדיו. לא, איסה! איסה זה הבן הגדול, הבאתי אותו היום. בוא, איסה, בוא. הבן הגדול שלי הוא כבר נובח. הבן הגדול שלי כבר נובח. ואיך באמת כאילו אתם משלבים את הטיפול ברך הנולד לאיסה? כי אני יודע מה זה כלבים, הם מקנים. הוא מקנה, אבל הוא מקבל אותו מאוד יפה. כשחזרתי איתו, הוא היה אצל אמא של ענת, כשאנחנו היינו בחדר לידה, ואז אספתי אותו משם ובאתי איתו הביתה כשכבר ענת הייתה עם הקטנצ'יק בבית, והוא בא לקפוץ עליה על הספה, והוא ראה שיש שם עוד מישהו. אז הוא עצר והסתכל. ואז הוא קישר את הריח לריח שיש בחדרון של התינוק שעשינו, והלך לשם לרחרח, וחזר, ומאז הם חברים. אבל אתה יודע מה אומרים? מה אומרים? אומרים שכשאתם בחדר, בבית חולים בעצם, לוקחים את הטטרה, כן, וצריך להביא לו. וצריך להביא לו לפני שהתינוק מגיע, ואז הוא מריח את הריח של... אני רציתי לעשות את זה, וכמעט עשיתי את זה 3 פעמים, אבל כל פעם הייתי כל כך עייף, שתמיד שכחתי את הטטרה במקום אחר, והיא אף פעם לא הגיעה אלינו הביתה. למה לא הבאת הטטרה לפה שאנחנו נריח? תגיד, אתה לא שומע קולות אבל? כאילו לא, אתה לא שומע כזה שאתה... מה קרה? מה? מה? הוא רעב? לא. וואו. הם שומעים משהו? ממש דרוך. הוא רעב, כן, הוא רעב. לא, אז... מה אתה מדבר? צריך ציצי, איפה אני? לא שומע כלום. לא, אין. נכון, אתה כנראה רק אתה שומע דברים. יש לי, כן, לפעמים... מה? יש לו משהו בבטן. למי? על מה אתה מדבר? אולי משהו לא נעים לו. אני אשים אותו על הגב? אני אשים אותו על הגב. אולי על הגב אני אשים. על מה הוא מדבר, דני? כן. זה מדהים, השינוי באדם, מדהים. אני רק רוצה לבקש מכל מי שמגיע היום לרדיו לא לצלצל באינטרקום. אוקיי? שאף אחד לא יצלצל באינטרקום. זה גם, זה מדליק את איסה, ואז הוא מתחיל לנבוח, ואז הילד מתחיל לבכות, וזה, חבר'ה, זה לא לעשות את זה. אני לא יודע על מה הוא מדבר, דני. אני, שכחנו כבר, אחי, שכחנו. אני גיליתי שאני יכול להרוג אנשים שמצלצלים באינטרקום. עד להרוג. אני גיליתי ש... תחשוב, אנשים שלחו לנו מתנות, אבל המתנה צלצלה באינטרקום. מה אני אמור לעשות עם זה? תבין, אז אני מקבל את זה. תודה! תודה לך, תודה! אבל אם יש טיפ אחד באמת שאנחנו יכולים לתת לך, זה להתנהל כרגיל, גם עם ווליומים של טלוויזיות ורדיו ומוזיקה וטלפונים ו...
להיות רגיל. הילד שומע רדיו, אחי. מצוין. שומע רדיו. איך שתרגיל אותו עכשיו, כך, אם תרגיל אותו להיות בשקט, אז כל פיפס הכי קטן, הוא יתעורר לך, והחיים שלך יהפכו לעזוב. הנה, תראה את רון. רון גדל בך. רון, כן. הנה. בואי רגע, גם אנחנו רוצים לספר לך משהו. מה? אני לא יודע אם אתה יודע, יש לנו ספירה חדשה שאנחנו עושים עכשיו. מה, עדיין יש ספירת החופש? עוד לא חזרו ללימודים? לא, חזרו. אז אנחנו עושים ספירת הלימודים עד לחופשת החגים. אוקיי. אתה מבין? כאילו זה חשוב מאוד, כי אנחנו בסך הכל, אתה יודע, עכשיו אתה הורה. הורה. אז זה יותר מדבר אליך כל העניין הזה. אז בא לך לשמוע איך אנחנו עושים את זה? יאללה, קדימה. כן, יש לנו מוזיקה דרמטית? יאללה, בבקשה. ספירת הלימודים. מאת הדוכס? זה עדיין של הדוכס. עדיין הדוכס. מאת הדוכס. לא, תגיד, ספירת הלימודים עד לחופשת החגים. ספירת הלימודים. עד לחופשת החגים. כפי שחיבר הורי הדעות. כפי שחיבר הורי הדעות. ואיש הספר. ואיש הספר. ברק קיסר הדוכס. הדוכס, ברק קיסר. היום זה היום העשירי ללימודים, שזה עוד 3 שבועות בדיוק לחופשת החגים. יהי רצון שנזכה לפתיחת הגנים בערבי החג ולסבתות שלא סוגרות חופשות חגים במונטנגרו, ונאמר... אמן. בנו חושך. מה אומר, אחי? כיף לחזור, כיף לחזור אליכם, חבר'ה. יאללה, אז נשים שיר וזה, ונחזור. יאללה, שיר. חזרנו? חזרנו? חזרנו, אנחנו פה. חזרנו. אמן. יאללה. תן לי, מה קורה כבר דברים דינמיים וסוג... אופה! מה העניינים? בוא נעלו מאמינה. נראים לי הגיע. בוא נעי. מה זה, אתה חיוור? תיתי לו במבוקה, במבוקה עלה. דרבוקיסטית של הביוקר, מה קרה לך? לא מאמינה, זה חיזיון תעתויים? לא, זה לא חיזיון תעתויים, זה הבן אדם בכבוד העולם. זה אני, זה אני. זה הולוגרמה? זה לא הולוגרמה. מה הוא עושה פה? זה הולוגרמה. זה לא הולוגרמה. הוא נתקע, תן לו... זה לא הולוגרמה. לא, עובד עלינו. סתם צוחק איתך, אהרון, מה עניינים? על הכעסר, בוא נו, מה אתה עושה פה? מה, באתי לשדר, באתי לתוכנית, התגעגעתי. מה, אבל הייתם בהיריון? מה, אתה גנוב? היית מחכה עוד איזה חודש, חודשיים בבית. מה, הסתדרנו רצח גם בלעדיך, אתה גנוב. באמת? היית לוקח עוד זמן. אז למה רון כל הזמן כתב לי, מתי אתה חוזר? עזב אותך, סתם, איזה כיף רואה לנו בלעדיו, מה, הוא כתב לי כל הזמן איזה כיף שאוהב לו פה, וזה. לא, שאלת הפילי אותי עכשיו. אהרון, ברצינות? לא, פשוט אני אגיד לך, היה לנו יותר זמן אוויר, אתה מבין? מה, היה לכם יותר זמן? כי אני לא פה, אז היה לכם... היה לנו יותר חר קשות, ויותר נקשרנו אחד לשנייה, כך אומרים. כן, התקרבתם, באמת? כן. רגע, אהרון, אני רוצה רגע לדעת ברצינות מה קרה פה. אני רוצה להשלים פערים, מה היה כשלא הייתי? קרה לך, אבל אחרי זה אני מדבר איתך על חולה, אני לפני זה רוצה... אני רק אגיד לך שהוא הביא זמר לפה שישיר לסרנדה. די. כאילו, היו קרו דברים. עידן יניב שר לסרנדה. מה קרה לך, אתה יודע, איזה ריגושים. היה פה רגע. מה ו... מומנט, מה רגע? בלי לבין עידן, אבל... לא, לארון זה לא עזר איתך. לא, זה לא. לא, אוקיי. יואי, הגנוב, רגע, יש לי מלא שאלות. יאללה, שוט. רגע, אבל אני גם רציתי לשאול. לא, אני אמרתי. טוב, אז תשאלי את קודם. יאללה, שוט, אושרי. ראית כבר קקי? מלא, כן. מה, הוא מחרבן כבר עכשיו? מלא, כן. מה הוא מספיק? מה הוא מספיק לחרבן? זה אפילו עוד לא מסריח. מבינה? יואו, מה זה קקי כמו כסף? רגע, תחליפו נושא שיחה. כמו של פיות? לגמרי, כן, הוא פיה קטנה. הטוסיק שלו הוא פיה קטנה. וואו, ואתה גם מנגב? אני גם מנגב, כן. וואו, איזה אדיר הוא. ואת יודעת מה מדהים? שלא משנה כמה אני מנגב, הוא ישר עוד פעם מחרפן. באמת? כן. וואו. טוב, תקשיבו, אתם מוכנים רגע לעשות את השיחה הזאת, למה עוד לא אכלתי עכשיו את החומוסישקים שלי, חכו רגע, תנו לי לבלום, תקשיבו רגע. לבריאות, לבריאות. איזה צמחוניות הוא הביא לך. חבל על הזמן. צמחוניות, זה לא שווארמה. איך קוראים לו? אני אקרא, רגע, אתה יודע מה, לפני שאתה אומר... זה מה שרציתי לשאול. אז רגע, לפני שהוא אומר, אני בדוק... רגע, את תשמע, תוריד את האוזניות. אוקיי, מורי. תקשיבי טוב, אושרי. אין מצב שהבן אדם לא מכבד ולא קרא לו אהרון, אני אגיד לך למה. מה חי בסרט? הבן אדם מעריץ 9 שנים, בדוק רק בשביל הכבוד יענו שלו, קרא לו אהרון. בואו, תשאלי אותו. תגיד, יואב. אז מה השם של הרך הנולד? מה עם הקטן הנולד, אהרון? מה, לגלו? מה, אהרון? מה, אהרון?
לא, מה, אתם רוצים להמר? רוצים לנחש? אתה לא עושר. או, לא, מה, קרפל, יש לך ניחוש? חיים. חיים, איציק, מה אתה אומר? אור. אור? ברצינות? באמת, איציק? זה מה שאתה חושב? אני אומר ציון. רגע, רגע, רגע. רונן, רונן, יש לך ניחוש? מה הוא אמר? אני לא שמעתי, מה? רפאל. רפאל, יפה, ניחוש יפה. היה פיינליסט, היה פיינליסט רציני. מאירה? מה מאירה אומרת? לא שומעים. מאירה אמרה, אומרת? סמדר, היא אמרה. לא. אסי? רגע, רגע, רגע. אם היא אומרת... מי שצודק, מי שצודק, הוא הראשון שעושה עליו בייביסיטר. קבענו? מי שצודק. קבענו? מי שצודק, הראשון שעושה עליו בייביסיטר. אני רוצה לשנות את השם שלי להזדרך. הזוכה או הזוכה? הוא. יש? היא. מאירה פרק! מה היא אמרה? מה היא אמרה? חברים, אני גאה להציג בפניכם את אסי כהן מוזס, הראשון לשמו... אסי? אסי, אחי, כן. אסי, אנו אסף כאילו? אסי, לא אסי, בלי האסף. כמו אסי ישראל אופיינו. בדיוק, כן. כמו אסי כהן. כמו אסי, אבל אסי כהן מוזס, כן. כן, כן, כן. וואי, וואי, וואי. כן, כן, חבר'ה, כן, כן. מה, באמא? מה, מה? באמא שלך. מה, את מתבאסת שלא קוראים לו אושר? וואלה, כן. כן, תבאס? וואלה, כן. אז אני יכול להוסיף לו שם אמצעי אם את רוצה? אני אשמח. אסי אושר כהן מוזס? וואו, זה ארוך. אבל למה מוזס? אסי, מוזס זה ענת. אסי אושר, אושר עד כהן. אצל אשכנזים גם שמים את השם של האישה. אסי, אסי אהרון אושר, אסי אהרון אושר. אסי זה השם? אסי, אסי, כן. וואלה, הבאת ג'וקר. אסי, הבאת אסי. הבאת אסי, אחי. אסי הקטן והמתוק. אסי, אסי, אוהבים אותך. קוראים עליך. אלעת, חרבן עכשיו על אמא. קדימה. אחר כך הוא יחרבן עליי שוב. לא, תשמעו, אני באלה מכם, מה שנעשה זה ככה. מכיוון שאני קובע, אז אני אומר שנעשה ככה. אני הולך להכין קפה. אוקיי. עכשיו, אגב, תכין את הקפה. דו, עם... שטוח מצידי. כן, מצידי תכין אותו, אפילו בלי כלום. בלי סוכר חודש, צ'י. יאללה. טוב, אני הולך להכין קפה. אושרי, תשארי איתם, תעשו קרדיטים עניינים. יאללה, בלגן. אה, הגיע אז משהו. מה, אושרי, אתה עדיין מבואסת מזה, בואנה, אני בהלם. אבל תשמחי בשבילי. למה את מתבאסת בשבילך? אה, אתה יודע, קודם כל יש בברכה. כן. וחשבתי שאתה תקרא לו אושר, אני כאילו אמרתי... לא, זה לא מתאים, מה אושר? הוא אושר. הוא אושר בקיום שלו, או נור, לפחות נור. נור, נור היה גם אגב פיינליסט, כן, היו כמה פיינליסטים. נורית, שמה של נורית. נורית. כן, אולי נור. חשבתי על מלכת ירדן, לא? כן, אני אקרא לילד שלי על שם מלכת ירדן. אז המלך. כן, זה קורה. רזי, בטיק טוק מדברים עליך, רזי ברקאי, בוא, בוא, בוא. הלוי? נבזק את הספורט המקורי של אהרון אהרון. המלך. בתוכנית שניים. אוקיי. אין דה ליין. אוקיי, אהרון. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי. נבזק הספורט. ליד המיקרופון האיש והאגדה. אהרון אהרון מהג'ו. הבוקר. הבוקר במבואר. זה לא מבואר. אהרון. רזי, רזי, נשמה שלי, זה שעבדנו בשנות ה-80 ביחד, זה לא אומר שאתה יכול ליפול עליי עכשיו כל תוכנית, בגלל שמישהו כתב בטיק טוק שהוא רוצה לשמוע את רזי. אנחנו בתוכנית התחקירים שלנו. קרפל, אתה עורך? תוציא אותו מכאן. לערוך אותו החוצה? לערוך אותו החוצה. רגע. רזי, בוא שנייה, אני רוצה להראות לך משהו מאוד מעניין בחוץ. אושרית! אוקיי. בוא, בוא, בוא. אוקיי. רזי, תכיר את אושרית. אושרית, שלום. היי, רזי. מה קורה, אושרית? שבח לאל, מה שלומך? איך את הבוקר? מה בפעיך? בוא לה, אין לי כלום להגיד. בוא לה, נועה רויטל, מוסר רדה שלי, אוהב כהן שם גנרי. נועה חזרה. למה הוא מתנשף? מה יש לו? קשה לשוחח גם הבוקר. טוב, אנחנו עוד מעט נהיה עם מצד הפוליטיקאים. צהריים, טובים לכם, מאזינים נמנים, מאזינות. נות, נות. תחיל עכשיו. כל הצוות, אני מדבר איתך רן לויצקי, מדבר איתך סגיד פאר, ברק איסר, דורון אורן, איגל קבב, יעקב בגלי, חיים ידיים, פרלה פיטה ריקה.
רגע, יואב תקראו לו, הוא רצה גם דש. אני רציתי למסור דש. אבל רגע. מה? מה, יש לי קודם כל את קובי וגבי מחומוס אישקין. מזל טוב לתאומים, לא אמרת להם, תגיד להם מזל טוב לתאומים. מזל טוב לתאומים. אושרי, אתם טעונים עליי, חבל על הזמן. למה? למה? מה אמרת להם שם? בסדר, הייתה לי פדיחה, מה אני אעשה? פדיחה גדולה הייתה לך, עם השווארמה. קראתי להם שווארמה. זה, קוראים למקום חומוס אישקין, היא מפרסמת שהוא מוכר שווארמה. חומוס ושווארמה, מגיע לי בקונוטציה זה. אולי הייתה רעבה יותר, לא יודע. יכול להיות, יכול להיות. טוב, רגע, גוליה ספר, גוליה ספר. גוליה ספר. ומה רצית לצור? אני רציתי לסבא סבתא בישולים לסופש, שפינקו אותי בכבד קצוץ מטריף לכבוד הלידה. מטריף, חיכה לי על הידית של הדלת. תודה רבה לאופרה וצביקה דרייזין המדהימים. הבן אדם אוכל כבד קצוץ, שאנחנו טוחנים מאנו חומוסים וקובות של חביבה. כבד קצוץ אבל של הלייב, של הלייב, אתה לא מבין בכלל. כבד קצוץ, אחי, כבד קצוץ זה מעדן. כבד קצוץ מטריף. אופרה, תודה רבה, נשיקות. טוב, אני חושב שזה זמן טוב באמת, עכשיו שאני חושב על זה. כן. שאתה מדבר איתי על כבד קצוץ וזה, זה... שים נקודה, אהרון, אנחנו כבר צריכים לצאת למבזק החדשות. מה? השאלה, מי אתם מאמרים שיגיש את המבזק? עד שתסיים את המשפט, יגמרו החדשות. אתה מאמר על ים. אתם מאזינים לחדשות 12. אורון שלום, יואב כהן. הצטברו לי דשים בחדשות, אין מה לעשות, ככה זה בטיק טוק. גוליה ספר, אמרנו גוליה ספר? אמרנו גוליה ספר. שובל שמואלי, אמרנו שובל שמואלי? לא נאמר. אבל עכשיו אמרתי, מה לא? נכון, אז אמרת. וחג היחטב, האכלת יד, הספר המפורסם מפרדס חנה, חג היחטב. חטחט. כן, חג היחטב חטחט, האכלת יד, חוגג היום, יום נישואים, שלחו לו, תפציצו אותו בהודעות, אם הוא יגיד לכם שהוא לא חוגג, זה בגלל שהוא מצטנע. די. הוא לא חוגג. הוא לא חוגג. לא, שפציצו אותו, מה אכפת? טוב, בוא נתחיל ספורט, שומע? יאללה, קדימה. יש לי הרבה מה לדבר איתך. יאללה, כן. נבחרת ישראל שיחקה אתמול מול איטליה, סבבה? הפסדנו, זה היה צפוי. סבבה. אבו פאני נתן גול בסוף, אתה יודע, כל הכבוד, כל הכבוד. כמה מועדי איטליה ביזו את ההמנון הישראלי, לא יודע אם שמעת, עשו מה זה, משהו לא יפה. מה עשו? הפנו את הגב, יענו, בזמן ההמנון הישראלי. לא יפה. עשו תנועות מגונות. מה? כן. עכשיו, באיטליה לא אהבו את זה. יש שם כמה חברי פרלמנט, יענו, שיצאו עליהם וכאלה. מי שעוד לא אהב את זה, זה יושב ראש ארגון האולטרס של האיטלקים, קוראים לו ג'וליאנו פרגוסטו. ג'וליאנו פרגוסטו. פרו-ישראלי. כל הכבוד. הוא לא אהב את זה, מוקדם בבוקר דיברתי איתו, רוצה לשמוע את הרעיון, עשיתי את הרעיון. אתה דיברת איתו? אתה רעיינת אותו? לא, מה אמרתי לך עכשיו שדיברתי איתו? מה, אתה דובר איטלקית? מה, אתה טמבלתה? מה, מי אומר כל יום צ'אונה קאמרה מטרימוניאלי? רון שאלו, מי לימד אותו? אתה לימדת את רון את צ'אונה קאמרה מטרימוניאלי? אני יודע, איטלקית יענו אלבוריה. אין מצב. אלבוריה? אלבורטה, אתה מכיר. אלבורטה, כן. אני יודע איטלקית, מה? מאיפה אתה יודע איטלקית? שפתם, מה קרה? רגע, אהרון. אה? אמא שלך, היא לא מהג'ור? מה, היא איטלקיה? מהג'ור, מה, לא, שפתם אני אומר לך, מה זה קשור? אז אמא שלך איטלקיה? לא, אני אסביר לך, יש לי חבר דומיניק. כן. איטלקי? כן. עכשיו הוא חבר כמו אח, אתה יודע, הוא אח על מלא. עכשיו, אם הוא אח... אמא שלו זה כמו אמא שלי. הגיון צרוף. כן, זה שפתם של דומיניק שהוא אח שלי. כמובן. אז מוקדם יותר דיברתי עם יושב ראש ארגון האולטרס של האיטלקים, ג'וליאנו פרגוסטו. פרגוסטו, כן. בוא נשמע את הרעיון, בבקשה. בונג'ורנו, ג'וליאנו פרגוסטו. בונג'ורנו, כן, פנסי די קואלו כאירה ירי נלה פרטיטה? Guarda, carissimo Aaron, era un schifo totale quello nostro tifosi che l'hanno fatto. Non si fa queste cose. Io l'auguro a loro che cade nella loro testa vuota un Fiat Uno e anche un Fiat 500. Fiat momento, con premesso traduco ai escoletotari. Amatelo c'è in Italgem. Scialti te, Giuliano. Ma tu omer al mascio adim a Italgem a su et murba misrak. Ma wana. Go al nefesh mascio adim a su. Ani rotze la achel ahem shtipol alehem Fiat Uno ma shamaim. Wana. Al arosh. Wow. Al arosh harek shenem. Mister Giuliano, cosa di auguri a loro ancora? Io l'auguro a loro questi deficienti che entrano due sticchini di grissini nel naso, così che non possono respirare mai. Sì, ma momento, compremasso traduco ai escoletotari, ne tergemezze, okay. E shalti oto, ma ita rotze lachelem od, umer,
אני מאחל להם שיכנסו להם שני מקלות גריסין לחור של האף, שלא יוכלו לנשום. יפה, מקורי. בוא, אתה ממש יונית לב לי. קוזה אנקורה, ג'וליאני. אגורה לורו אנקה כסופוקנו די קנלוני. סי. אפוי, אלה פסטה לדנטה כלא מנג'נו כרומפונו לדנטה. Speriamo Dio. E anche il pomodoro bollente che ci sono sulla pizza che ti brucia tutta la lingua. La lingua maledetta. Sì, sì, momento. שאלתי אותו מה עוד היית רוצה לאחל להם, כי נראה לי שהוא טעון עליהם. הוא אומר שיחנקו מקנלוני, שהפסטה אל דנטה שהם יוכלו תשבור להם את השן, מגיע להם, ושהעגבניה הרותחת שעל הפיצה תשרוף להם את הלשון. מה, שיהיה להם גם בחך כזה. ג'וליאנו פרגוסטו, כן הפנסיסו אלנטורי ישראליאנו רן בן שמעון. Questo Ran Ben Shimon, il vostro allenatore, è un grande allenatore e io sarò felice di averlo sostituito con il nostro pelato, questo cretino Spalletti. Spaghetti? No, Spalletti, Spalletti, l'allenatore d'Italia. Spaghetti? No. Spalletti, letti, non spaghetti. Spaghetti? Spalletti. No, testa di cazzo, Spalletti dico, che spaghetti, che mi fai incazzare pure tu, porco cane. Ti ho detto Spalletti, grande Simone, grande allenatore che deve sostituire il nostro allenatore Spalletti. שאלתי את ג'וליאנו מה הוא חושב על מאמן נבחרת ישראל רן בן שמעון. הוא אומר, הייתי מאוד שמח שהוא יחליף את הקרח שלנו ספלטי. אני חשבתי שהוא מתכוון לספגטי, ואז הוא התווכח איתי, אמר ספלטי, ואני ספגטי, ספלטי, ונהיה בלגן. גרציה מיסטר ג'וליאנו פרגוסטו. פרגו, ארון ארון, סי נומרו אונו, פר טוטי דיפוזי איטליאני, מה ואתנה... bastardi, non si fa queste cose. Ciao. Israele e il nostro amici. נגמר ברע, נגמר ברע. לא, איתי בטוב, אתה לא מבין איטלקית, בגלל זה זה נשמע לך. אני באמת לא מבין. הוא יצא על האיטלקים שם בסוף, איזה תיזהרים אפיל דרך. היא קוראת אותי פה. אופה, זביק, זלצר הגיע. זביק הגיע? אבל רציתי לסיים את הספורט, למה כבר... או, שלום לכם חברים, איזה כיף לחדור לאולפן. מאיפה חזרת? חזרתי, הייתי בפלשינג מדאוס בניו יורק סיטי, כמובן, הייתי ב-US Open. אה, וואלה, מה? כן, אתמול אגב גם עברתי בבודפסט בשביל המשחק של הנבחרת נגד איטליה, כמובן. הספקת המון, הספקת המון. הספקתי כמה שאפשר, אני מנסה להספיק להיות בכמה שיותר אצטדיונים בכמה שפחות זמן. כן, וואלה, קודם כל אני חייב להיות אנו בכנות להגיד לך שמאוד התגעגענו. את אושרית חוויה אתה מכיר? אושרית חוויה נשמה, בוודאי, מה זה? נכון, נכון. אושרית חוויה נשמה. אושרית חוויה נשמה. נשמה. אין על אושרית בוודאי, מה זה? יש לך מעריצים, אין. נשמה, תודה. שהשם יזכר. שתי עינייך ועשותך אל הלב זה שקורא לך. אושרית, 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 כן. מה איזה? דגדגדם. ועד היא מצלצלת, יוצאת, הנה זה הצלפול האהוב הזה. צמרמורות עושה לי. ממש צמרמורות. ממש צמרמורות. זה בן אדם שמעריך אומנות. מסמר שערות ממש, הטלטול. לא, לא, זה בן אדם איכותי. בוא למועדון הקודן. מועדון הקודן? לא. איפה זה? חובת קירה 5. לא מתאים לי. זה לא הסגנון, לא הסגנון. למה לפנק אותו בפלטה, בקבוק רגוס? לא, אבל זה לא הסגנון. זה בשעות ערב מאוחרות, 6 בערב. לא, זה יותר מאוחר? כן, לא בשבילך. בסדר, טוב. זה ויקטר אמנס, אם אתה גבר, אבריאנו, אתה אוהב אותי עדיין, תבוא מחר, בוא נעשה ספורט ביחד. אבל ה-US Open כבר נגמר ממזמן, אתה לא רוצה לשמוע על פריץ? בוא, תן לי על פריץ. פריץ וסינר? היה גמר בין פריץ לסינר, סינר הריץ את פריץ, חבל על הזמן. הריץ אותו שמאלה, הריץ אותו ימינה, הריץ אותו שמאלה, הריץ אותו ימינה, פריץ נגמר, נשבר לו, נגמר לו הסוס, וסינר, המדורג ראשון בעולם, זכה באליפות ארצות הברית הפתוחה, האיטלקי הראשון בהיסטוריה שזוכה בתואר הזה, פריץ חשב שהוא יעשה היסטוריה ויהיה אמריקאי שזוכה לראשונה מזה 20 שנה באליפות ארצות הברית הפתוחה, אבל שם בפלשינג מדאוס הפעם סינר האיטלקי, אז סינר הריץ את פריץ, ובזאת הסתיימה לאליפות ארצות הברית הפתוחה, וכמובן גם בנשים זבלנקה זכתה בתואר לאחר שגברה בגמר על פגולה אמריקנית. אז שני אמריקאים הפסידו בגמר, גם פריץ, גם פגולה, אבל פריץ ימשיך לרוץ וינסה להצליח בטורנירים הבאים. אני אשמע את הקלטה בבית בהילוך איתי כדי להבין מה היה פה עכשיו. פריץ? סינר הריץ את פריץ.
רק סינר לא לשכוח. הריץ את הריץ פריט. את פריט, בוודאי. תבוא מחר. אני אבוא גם מחר, בוודאי המתוק מחכה כבר פה בחוץ, ואנחנו נמשיך ונעדכן. תודה רבה לזביק זלצר, אני הייתי אהרון אהרון מהג'ור, אני מודה לכם מאוד, תודה רבה אושרית, תודה רבה קרפל, תודה רבה איצי. זה קרה. מה קרה? איזה רשמי הוא בסוף המבזק, אה? שניים עד ארבע. בקיצור. אמא שלי מתקשרת. או, אמא שלו מתקשרת. מה קרה? תן לי שיענה לה, לא? בסדר שאני אענה לה רגע? אין ברירה, אתה במצב כזה, כן. שאני אענה לה רק לשנייה? תענה, אבל תמהר. אני אענה לה רגע, שנייה. הלו. אמא? הלו. אמא, זה דחוף? מאוד דחוף. נו, אני רק חזרתי לרדיו, מה קרה? אני שומעת. את מאזינה? אני שומעת שאתה בעבודה. כן, אמא, אני ממש התגעגעתי וכולם פה מאוד חמודים ומפרגנים. תגידו שלום. שלום, אמא שלי אוהב, איי, איי. תתביישו לכם. מה? שעתיים הוא בחופשת לידה כבר נוטש את הילד? אמא, אמא. הזמנים השתנו, יואב. אוקיי. זה לא כמו שרון וקרפל הפכו לעבוד. ואז הכל היה אחרת. גם אבא שלך היה שומע שאני בחדר לידה, אומר, טוב, אני רק אסיים פה את המצגת, ואני בא. טוב, אמא, אמא, אמא. אתה צריך להיות אבא כמו שצריך. אמא, אני הייתי איתו כל הבוקר, אני חוזר מהעבודה ישר אליו, זה כמה שעות. אל תהיה חרה של אבא, יואב. אני לא אהיה חרה של אבא. אתה מתחיל קצת להיות חרה של אבא. אל תדאגי, אמא של יואב, אנחנו פה להדריך אותו בכל מה שצריך. כן, אמא של יואב. מה? אתה לא גרוש את זה 12 פעם? מה לך ולמשפחתי? למה ככה? לא, אמא, אני רואה אותו, יש לו קשר מדהים עם הילדים שלו, אמא, באמת. טוב, בלי שטויות. מה? 4-0-0, יצאת הביתה. רגע, אמא, אני לא סיפרתי לך. מה לא סיפרת? אתם עושים חתונה? לא, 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 לא. אירוע ברית? לא. אני אוכל להזמין את כל החברות? לא, לא, אמא, לא, לא. כל החברות מהניחום אבלים, לא מבינות, למה אין אירוע? למה אין אירוע? אין אירוע, אמא. גדעונה דיברה איתי, שלונה דיברה איתי, זאבה, דורונה, אני יודעת. איך את יודעת? אני לא סיפרתי לך. יוספה סיפרה לי. מאיפה יוספה יודעת? היא שילמה לשכנה שלך שתשב עם כוס על הקיר. מה? יש לה מודיעין בכל מקום ליוספה. בונה, יוספה אין הזאת. אין מקום שידה ארוכה של יוספה לא מגיעה אליו. וואו, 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 וואו. בכל בניין יש ליוספה ציפור מזמר. אני בשוק. או יונה מחרבנת. מה? לא, היונים פה זה מכה, אני אומרת. כן, דובי, כן. דובי, אתה לא מבריח את היונים מפסטרמה. איך הן יכולות לדעת שזה כזה טעים? יו. תפסיק כבר, כל הבית מריח כמו מעדניה. טוב, אמא, אמא. תעוף הביתה, יש לך תינוק בבית. טוב, טוב, ביי, ביי, ביי. ביי, ביי, ביי. ביי, אמא שלך, ביי. ביי, ביי, ביי. ביי. ביי, אמא. ביי, ביי. רגע, יש עוד אחד, רגע. ביי, אמא, ביי. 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 זהו? ביי, יופי. זהו, בדוק? כן, טוב, אז... רגע, בדוק? זהו, כן. זהו. הרגע היא שלחה לי משהו, היא כתבה לי ביי. ביי. אוקיי, זהו. עכשיו סיימנו. לא יודע מה לעשות עם האמא הזאת. לא פשוט, לא פשוט. איפה אהרון? רגע, זהו. אהרון. מפה, אתה לא רואה יושב על הרצפה? אתה... למה אתה יושב על הרצפה? למה אתה יושב על הרצפה? לא הרגשתי כאילו הרגליים שנרדמו, אמרתי אני יושב, אני מתח אותם כזה. נו, ומתחת? לא. איך אני יכול למתוח רגליים בישיבה על הרצפה? הוא צריך חונך, הוא חייב חונך. לא, כי אתם שואלים שאלות של טמבלים, אז אני עונה לכם תשובות של טמבלים. תגידו, תגידו. אללה, כן עלייך. תגידו, כשלא הייתי פה, דו, אתם הייתם בחול או משהו? אל תגידי לו כלום. אל תגידו, הוא לא צריך לדעת הכל. כאילו, עשיתם איזה נסיעה כזה... לא, אני אגיד לו. איך הוא יודע? אני אספר לו. למה שספרי לו? כי אני רוצה לספר לו. תשמע, תשמע, את רוצה לספר לו? נספר. כן, היינו בחוץ. איך היה לכם לטוס? מה, טסתם ביחד? זה, מה, משהו? זה היה לביזנס, קודם כל. נסיעת עסקים, אוקיי. הוא אמר לי שאני צריכה לדרבק באיזה בר מצווה שלי. לא נכון, זה בית חב"ד אמרתי לך, יש אירוע בבית חב"ד. בית חב"ד, בר מצווה בית חב"ד. כן, תצמדי לטקסטים. מילד מציציליה. ואני הגעתי נאמנה עם הדרבוק אז. כן. והוא עשה לי קטע. מה? לא, לא, לא. לא היה שם איש. לא, לא נכון, נכון. אנחנו לא... מה? לא הייתה בר מצווה? הוא פשע רומנטית פתאום. לא, לא. פתאום שיפט. לא, לכלכת, אהרון, לכלכת. תקשיב, סיפרנו את זה כבר ליאני מורזובסקי, אתה לא היית פה. אנחנו, מה שקרה, אני סגרתי לאירוע בבית חב"ד. אבל מה, הם בבית חב"ד לא שמו לב שהם סגרו את האירוע ליום שישי שבת. בית חב"ד לא עושים אירועים שישי שבת. אז הסבנו את המקצועית לחופשה רומנטית. במקרה יצא ככה. אתה רואה, אפילו הוא לא קונה אותך. אוקיי. אבל עזוב את זה, אתה יודע מה לנו במטוס שטסו, אתה יודע, פעם ראשונה אני טס עם מושרית. אתה לא מבין מה לנו במטוס. מה היה במטוס? אתה נגיד, אבל אספר לו, אה? טס. תקשיב, נתנו לנו להיות אחראים, אתה יודע, נכון, יש, אתה יושב שורה 12, יש לך מעבר חירום.
סבבה, יש מעבר חירום, נתנו לנו להיות אחראים על הדלת. מה? במצב חירום. לא נכון. אסור לך להוריד נעליים, אסור לך לשים תיק ליד הרגליים, כלום, אתה אחראי עכשיו. גם איך הדיילת אמרה לנו, בכל מקרה, אתם לא פותחים, רק אם אני אומרת לכם. כן, אבל ספרי מה אמרת לה, הגאון של אהרון. מה אמרת לה, מה אמרת? אמרתי לה, מה זה לא פותחים, ואם דופקים בדלת. איזה גאון, האושרית הזאת, אתה יודע מה קרה. רגע, אתה יודע מה קרה במטוס? אתה יודע מה קרה במטוס? מה קרה, מה קרה? אנשים יענו נקראו, גאון, היא גאון, אדם. אני גאון, יגנוב, אני גאון, ספר, ספר על הסטארט-אפ שלהם. לא, למה את מורידה ממעמד? אחד גאון, קודם כל את גאון. בסדר, קטונטיז. איזה סטארט-אפ? מה הסטארט-אפ? מה אמרת, איזה סטארט-אפ של מי? שלנו. ספר על הסטארט-אפ שלנו. איך שלנו, נשמה שלי? לי אין שותפים עסקיים. סטארט-אפ שלי, נשמה. שלנו, נשמה. שלי, נשמה. שלנו, נשמה. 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 שלנו. שלי, שלנו. שלנו כאילו. שלנו. מה זה שלנו? מה קורה פה? מה קורה פה? יואב, הם עוד בדיון של מי אתה. לא, לא, סטארט-אפ שלי, תשמע, אני לא יכול להיכנס לי הסטארט-אפים, כאילו. סטארט-אפ כאילו... מה? מה את מסתכלת עליי? אל תדליק את רביק. מה את רוצה? אל תדליק לי את הדרבוק אז. איציק. תוכנית 424. מה? לא, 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 אל תעשי לי את זה. של מי התוכנית? של מי הסטארט-אפ? יואו. שתי עיניים. נשמה. תורי, תורי, תורי. אושרי, תורי, תורי. סטארט-אפ, סטארט-אפ, סטארט-אפ. סטארט-אפ. למה את עושה לי את זה? למה את משתמשת בנשק שלי? נו, של מי הסטארט-אפ? שלנו, כאן. יפה, יפה. אז רגע, אז מה הסטארט-אפ? יאללה, ספר. סטארט-אפ גאוני, אבל... ספר, ספר. נכון גאוני, אושרי? נכון גאוני? גאוני זה הגאונים. אין, תקשיב, זה סטארט-אפ לטיסות. מיוחד לטיסות. מה, מה? נכון, אנחנו קלטנו במטוס, היו הרבה ילדים קטנים. כן. ועושים לך רעש ובלגן ותינוקות בוכים ועניינים, לא יודעים לישון. אז אמרתי לאושרית, וואלה, יש לי סטארט-אפ, אנחנו נבנה נגרר למטוסים. מה? נגרר למטוסים, אחי. אתה יודע מה קרה לאושרית שאמרתי, מה, אתה לא יודע, כמו שיש נגרר קרוון, סבבה, יש לך נגרר, יש קרוון. כן, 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 שנוסע מאחורה, כן, כן. ויש עגלות שנגררות. נכון. אז בונים עגלה כזאת נגררת מחוץ למטוס, שמים שם את הילדים בנגרר עם דיילת בייביסיטר, שהיא מטפלת בילדים, ואז תענו טס, יש לך טיסה חלקלקה. בואה, מדהים. הילדים מאחורה. מדהים. גאוני. כמו, כמו תינוקיה כאילו, כן. או שאתה או שנשים אותך, נלביש אותך, אתה גם נגרר. רגע, אבל אוקיי, אז יש את הנגרר הזה עם הדיילת ששומרת על התינוקות ועל הילדים. רגע, מה אתה אומר? סטארט-אפ גאוני, אבל גאוני, מבריק, מבריק. אבל מה אתה מרוויח מזה? קודם כל זה רעיון שלי, אתה מבין? אלינו נשמה. שלנו, כאילו, שלנו. אז יש לנו תמלוגים על כל טיסה, אתה מבין? כל טיסה שיש, יש לך תמלוגים, אז זה כמו שיר, כמו אקום, יש לך אקום של טיסות, שנגררים. כמו טסטס. אוקיי, מגניב. עכשיו, איפה הקאץ'? איפה? אנחנו מקימים בית מלאכה, ואני מרכיב את התפוח בפגו של המטוס, שמחברים אליו את העגלה. פה זה הכסף, אתה מבין? וואו, וואו, וואו. הרי לכל נגרר יש תפוח מאחורה. נכון. אין, איזה גאון. אתה התפוח. מי הזכיין של התפוחים? אהרון אהרון. אין, יש לך מלא רעיונות, ספר לו, ספר לו. לא, יותר רעיונות לא היום, לא. למה, ספר? לא, פעם אחרת, יש לנו מלא רעיונות. אתה לא רוצה לבזבז את כל הרעיונות בפעם אחת? לא, אני אספר לך על זה מחר. אני לא, מחר, מחר. לא, מחר. ספר. לא, בוא נשים שיר, בוא נשים שיר. אני לא רוצה, אני מקבל כבר הודעות. תקל לי בעיניים. מה? טוב, יש לי עוד סטארט-אפ, תקשיב. נכון, יש אנשים שהם לא מעשנים. תקשיב רגע. יש אנשים שהם לא מעשנים, נכון? נכון, נכון. אבל מה קורה? מעשנים פסיביים. אתה מכיר את זה שיש אנשים שהתרגלו להיות מעשנים פסיביים, שיש להם נגיד חבר שמעשן, והם כל הזמן ליד החבר הזה. כן. אתה לא מקשיב, יאללה, לא מסתכל. אני מקשיב, אני מקשיב. אני מקשיב, לא, אני מקשיב. תהיה במתח. שים שיר. לא מספר לי. תספר. אל תספר, אל תספר. אני יכול לעשות לך חיקוי של מני ממטרה אם אתה רוצה. אתה עושה חיקוי. הנה חיקוי של מני ממטרה. מני, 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 מני ממטרה. בונה, מה זה טוב? ליואבה. בונה, זה בול. וואו, בונה, זה היה מדהים, אהרון. בוא נהיה, מקלם בלילונה. הוא הביא לי לקוחות. זה אבא בן הבת. אני הגעתי בצורה בהולה. מה קרה, זה אבא? בלוהה, בהולה. בהולה, בהולה. אני נסעתי לי על כביש מורשה. כן, כן. ושמעתי את את השידור האכזרי הזה שעשיתם לחזים.
למה אחזר? הבנתי למה אחזרי קודם. אחזרי, אלא קשה לשמוע אותן. כן, זהבה, יש לנו עוד דקה וחצי. מספיק, שמזית, שמזית, הבנו. צריך להרים קצת. נו, הבנו את מנים. הבאתם גם את המרבון הזה. מנים המטרה. לא יפה, נו, מנים. לא, בחיית. בחיית, די, נו, בת יענה. הבנו, יאללה. הבנו. מה עם בדיחות? מה עם בדיחות? יאללה, בדיחות, יש לך דקה. מה, את תספרי בדיחות? בטח. איזה בדיחות? יואב, אין לנו זמן, דקה, מה, איך היא תספיק? מה? מה שהיא תספיק. איך היא תספיק, אבל בדקה. את יכולה להספיק? מה הסרט? נו. הכי אהוב על קרוקודילים. מה? ישמח התנין. ישמח התנין. יגל אמונה. איסה, כן. 40 שניות. איך קוראים למשפחה שאוהבת שוארמה? איך? לה פמיליה. טוב, היא טובה היום. אני אשים את זה בהופעות. לא להעתיק, נשמה. יאללה, יש לך חצי דקה. למה פסלו ליפו את המבחן? למה? כי יפו העתיקה. כאילו העתיקה, הבנת. אני הבנתי. אתה לא הבנת, אתה הסתכלת עליי. אני הבנתי אחרי שאתה הבנת. אתה הבנת עליי? מה המחשב אומר למחשב השני? מה הוא אומר? 0-1. או 1-0. בודאי, ממש מעניינים. כן, כן. זהו, לכבוד. זהו, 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 נגמר הזמן. תשמרי לפעם הבאה, אבל זהו. זהו, נגמר, נגמר. זהו, זהו, תשמרי לפעם הבאה, זהו, נקרא לך להציל את התוכנית. שניים עד ארבע. בקיצור. שניים עד ארבע. הפודקאסטים של 103 FM.